לאחרונה יצא לאור הספר משבר אמון, השתקפותו בתקשורת ובפוליטיקה. את הספר כתבו דוקטור עמית לוידי נור, דיקנית בית ספר סמי אופר לתקשורת באוניברסיטת רייכמן, ודוקטור יובל קרניאל, משפטן, חוקר תרבות, תקשורת, מומחה לאתיקה ומרצה בבית הספר. יובל קרניאל, שכתב על זה בספרו החדש משבר אמון, השתקפותו בתקשורת ובפוליטיקה, והוא טוען שהתקשורת הישראלית פוגעת בחוסן הלאומי לא פחות. דוקטור קרניאל, נדמה שאתם פוגעים פה ממש בול בפוני. עוסקים במשבר אמון, ההשתקפות שלו בתקשורת ובפוליטיקה, אין נושא בוער מזה. לכבוד השקת הספר, נקיים שיחות עם אנשים מעולמות הפוליטיקה, התקשורת, המשפט והרשתות החברתיות, כדי לבחון איפה זה פוגש אותם. ואנחנו כאן כדי לדבר על הספר שלנו. משבר אמון, השתקפותו בתקשורת ובפוליטיקה. ולנהל שיחה על משבר האמון והשלכותיו.